סימן תוף ריש למד א' סעיף טס בייס המקורה בנסורים שאין עליה מהזהיבו בית שהתקרה שלו עשויה מנסרים ואין עליהם מהזהיבו מהזהיבו הפירוש תית צרורות שמשימים עליהם הוא בא להכשירו לשם סוכה הבית כמו שהוא פסול לשמש כסוכה כיוון שהסיכוך שלו לא נעשה לשם סוכה, הוא נעשה לשם בית. אם הוא בא להכשיר את אותם נסרים שישמשו כסכך, די בזה שיסיר כל המסמרים לשם עשיית סוכה. מספיק מה שהוא ייטול את המסמרים שקובעים את הנסרים, מספיק שהוא ייטול את המסמרים נסרים קבועים בהם והוא יכוון בזה לשם סוכה זה מספיק מייסה בשביל להכשיר את הנסרים לסכך למה שולחן אורך מדגיש בית המקורה בנסרים שאין עליהם מהזיבה אז המשנה ברורה מסביר כי אם היה עליהם מהזיבו אם היה עליהם טיט והוא היה מסיר את הטיט לשם סוכה בוודאי שזה היה מעני החידוש הוא שאף על פי שאין שם מהזיבו אלא הם קבועים במסמרים מכל מקום די בעשרת המסמרים לשם סוכה או שיטול מבין שני נסרים אחד ויתן סכך כשר במקומו וכולה כשרה אפשרות נוספת להכשיר את אותו בית שישמש כסוכה על ידי שהוא יטול חלק מהנסרים ויכניס שם סכך כשר במקומו ואז הסוכה כשרה אפילו הנסרים רחבים ד' גם אם הנסרים רחבים ד' בכל זאת הדין הוא שהם כשירים לסכך אחרי שהוא הסיר מהם את המסמרים לשם עשיית סוכה הדין הוא שהם כשירים לסכך אף על פי שנסרים הרי יש בהם גזר הסטיקרו נסרים שרחבים ד' אסור לסכך בהם מדי רבונון כאן מסביר המשנה ברורה מכיוון שהוא הסיר את המסמרים לשם סוכה אז הדין הוא כיוון שהוא עשה מייסה להסיר את המסמרים זה מוכיח שהוא יודע שאומרו תוירו תעשה ולא ימינה עושוי ותו לייקה למיגזה משום תיקרס בייסוי הסיבה שאסור לסכך בנסרים שיש בהם ד' טפחים משום שלא יושב תחת קורות ביתו ויאמר מה לי שכח זה ומה לי שכח זה והרי קורות ביתו אסורים משום תעשה ולא ימינה עושוי אבל אותו יהודי, אותה סוכה שהוא פיקפק את המסמרים, שהוא נטל את המסמרים, אז הוא יודע שיש דין שצריך שהסוכה תהיה נעשית, שהסכך יהיה נעשה לשם סכך, ממילא לא גזרו עליו גזירס נסר. ויש מי שאומר שצריך שלא יהיו הנסרים רחבים ד' לפי השיטה הזאת, היא סוברת ש... שאם אותם נסרים רחבים ד' אז לא עוזר משהו נוטל את המסמרים נקרא את המשנה ברורה בפנים אומר המשנה ברורה סעיף קוטן חוב בייס שאין עליה מהזיבו בית המקורה בנסרים שאין עליה מהזיבו אם הוא רוצה להכשיר אותם לשם סוכה די שהוא יסיר את המסמרים לשם עשיית סוכה אומר המשנה ברורה וכל שכן אם היה מהזיבה על הנסרים והסיר את אותם מהזיבה ואחר כך פקפק את הנסרים אם הוא גם הסיר את המעזיבה וגם נטל את המסמרים שבהם קבועים הנסרים, אז ודאי שזה מועיל דבוודאי מעני דאוביד מייסר רבה לשם סוכה. די בזה שיסיר כל המסמרים לשם עשיית סוכה, ומעני בו זה כאילו סיכך בתחילה בכל הנסרים לשם סוכה. כל המסמרים, או שיטול, על מה זה הולך סעיף קוטן חוב ד' די בזה שיסיר כל המסמרים לשם עשיית סוכה אומר המשנה ברורה הוא לשון הראש והתור וברש"י זה סותר את כולם ומנענע לשם סוכה ובפירוש המשנה להרמב"ם זה גם כן בזה הלשון מפקפק פירוש יעקור אותם ממקומן מן מסמרים התקועים בהם וכן הרעב וברזרוע האתי גם כן כרש"י מכל הלן משמע שצריך לנענע את כל הנסרים כלומר שלא כמו לשון השולחן ערוך שמספיק משהו מסיר את המסמרים אלא כפי שמובא בשער הראשונים צריך גם שינענע את הסכך
אפילו הנסרים רחבים ד', גם הדין הוא שהיא עסוקה כשירה. דאף על פי דילו לא הייתה כאן תקרה מתחילה, ועכשיו הוא בא לסכך בנסרים של ד' תפחים לשם סוכה. היה פסול מדרבונון משום גזירס נסר, משום גזירס תיק, או שלא יושב תחת קורת ביתו ויאמר מה לי זה, מה לי חדשה. אבל אשתו, דזו תקרה איתה. אותו יהודי שמדובר כאן בסעיף שלנו, בית המקורה בנסרים, והוא נוטל את המסמרים ומכשיר את הנסרים שישמשו כסכך. אותו יהודי, אפילו עם הנסר רחב ד' טפחים, זה גם מועיל. ולמה? כי כל הסיבה שחזל גזרו על נסר, משום שיאמר מה לי זה, מה לי חדשה? אבל אשתא דזו תקרא איתה, וזה בא לעשות מעשה, להסיר מסמרים שינה ולנענע לשם סוכה, זה מוכיח שיודע שאמרה התורה תעשה ולא ימינה עושוי, ותולי כלה מגזר משום תקרס ביסוי. והנה, זה מעני רק לעניין פיקפוק. אם הוא פיקפק את הנסרים, אם הוא נטל מהנסרים את המסמרים שלהם, אף על פי שאותם נסרים רחבים ד' טפחים, זה מועיל. עכשיו השאלה היא, מה קורה לגבי האופן השני של השולחון אורך? אבל לעניין ליטול אחת מבינתיים, יש דעות בפוסקים, דלו פסקין אלה כמון בסימן תוף רישלם בדבט, דסכך פסול פוסל באמצע בדלת טפחים, ולא נשאר אצל סכך כשר נסר בתקרה שהוא רחב דלת טפחים, אם לא שיזדמן ליתן סכך כשר במקום שני נסרים, שהוא שיעור סוכה ויותר. ויש הסוברים, דכיוון שעשה מעשה שנתן נסר מבינתיים ונתן סכך כשר, מעני מעשה זו להכשיר אף מקום הנסר שבצידו. ואז אף על פי של יד אותו מקום שהוא נתן שם סכך כשר, יש נסר של דלת טפחים, אבל מכיוון שהוא שם שם סכך כשר, אז גם אותו נסר שבצידו הדינו שהוא כשר. ואולי הסברה בזה, כמו שהמשנבוע אמר מקודם, כיוון שרואים שאותו יהודי יודע שיש פסול של סכך שלא נעשה לשם סוכה, אז לכן גם את הנסר שבצידו, גם הדין הוא שהוא קשר. ויש מי שאומר שצריך שלא יהיו הנסרים רחבים ד', דעה זו חולקת הדעה כמייסה לעניין פיקפוק וסביר על ידלו מעניק שהיו הנסרים רחבים ד' טפחים. ולעניין ליטול אחת מבינתיים, האם לעניין ליטול אחת מבינתיים גם חולקים, יש מי שאומר וסובר שלא מועיל להכשיר נסר של ד' טפחים? יש דעות בין האחרונים, ודע דבזה שלא היו נסרים שבתיקה רחבים ד' טפחים, ונטל מבין כל שני נסרים נסר אחד, ונתן סכך כשר במקומו לכולם, ומותר להישב אפילו תחת הנסרים, וכיוון שעשה מעשה מתחשר גם שם, ואפילו הסוכה גדולה כמה עמות מתחשר גם שם. אוכן, לפי המבואה בסימן תוף ריש חופתי סעיף י' זה כיום נהגו שלא לסכך כלל בנסרים, אפילו עם אותם נסרים פחותים מהארבעה, יש להיזהר מפקפוק וגם מזה, אם לא בשעת עדך. כלומר, לפי מה שכתוב כאן, אם הנסרים לא דלת טפחים, אז ודאי הדין הוא שהם מותרים, אבל המשנבור המעורר שלכאורה, לפי מה שמבואר בסימן תוף ריש חופטס, סעיף י'חס, שהיום נוהגים בכלל לא לסכך בנסרים משופים, הסיבה שנוהגים בכלל לא לסכך בנסרים משופים, זה משום, כמו שכתוב שם בשולחנו, שדומים לקהילים, וגם יש שם במשנה ברור את טעם נוסף, משום שדיל מאוסי לסכך בעניין שלא יהיה מטר יכול להירד שם. עוד טעם מובא שמה, שכהיום מכיוון שמסכחים את בתיהם בנסרים שאין בהם דלת טפחים, אז אי כגזר הסטיקו, אז לכאורה הדינו שיש לאסור בזה. נמשיך הלאה, סוכה שאין לגג, כגון שהיו ראשי הדפנות דבוקות זו בזו כמין צריף, או ששמח ראש הדופן של סוכה על הכותל פסולה. ואם היה לגג אפילו טפח, או שהגביע הדופן הסמוך לכותל מן הקרקע טפח, הרי זו כשירה. אומר המשנה ברור סעיף קודם חוב זין, כמין צריף פירוש עשוי ככברת, שמשפע והולך שגגו וקירותיו אחד פסולה. אפילו מסע התפנות המשופעים משכך כאשר דיין כאן לא דופן ולא גג. הפסול של הסוכה הזאת שעשויה כמין צריף, כיוון שאין כאן לא דופן ולא גג, אז אפילו אם התפנות עשויים מדבר, מחומר כזה, שהוא
שכך כשר, גם בדינו שהסוכה פסולה. היה לגג אפילו טפח, פיין בשעשה כמין צריף, לא היה משופט חודה ממש, אלא שעשה פתוח טפח או ששמח ראש הדופן לכותל והרחיקה כשיעור טפח מן הכותל, בכל זה חשבין אין אותו אוויר כסתום, דכל פחות מג' ספחים כלוב ודמיה. אז בין אם הוא הגביע את הדופן מהקרקע טפח, או שהוא הרחיק אותו מהכותל טפח, אז בכל מקרה יש כאן או דופן טפח או גג טפח, הדין הוא שהסוכה כשירה. ואין בבוגן אברום דאפילו למעלה אין רוחב טפח, רק דבר פחות מג' סמוך לגגה יש רוחב טפח, שורי, או שהגביע, היינו בזקיפה, ואפילו הוא האוויר, כגון שהעמיד זוויותה על גבי אבנים לכל פחות מג' ספחים, כלא ודמיה, מנחשב כסתום, והוא טפח השבין אלי ככותליו של סוכה, ושיפוע שלו יחושב לי גג, ומכל מקום בעינן שיהיה בגובה יהיו טפחים, הוא כדי לקמי.